עם ישראל היקר והקדוש, נמצאים עכשיו בערב ראש חודש אדר ב'. תדעו לכם, הזמנים לא פשוטים. אנחנו מתקרבים אל הגאולה, מה שחיכינו לה 2,000 שנה, לא למדינת ישראל, חיכינו למשיח בן דוד, למלכות שמיים, מלכות בן דוד, בניין בית המקדש, לזה חיכינו. זה קרוב מאוד. אבל זה לא פשוט, לא כל אחד יזכה. מי שיתאמץ ויכין את עצמו, יזכה. הכל קרוב. תדעו לכם, אנשים, חיילים שנהרגו בעזה, באו כמה וכמה בחלום לקרובי משפחה, הם אמרו שהם חוזרים עוד מעט בתחיית המתים. איזו אישה אחת, 18 שנים ארמנה, היא לא רוצה להתחתן, הבן שלה בא רבה חלום, תתחתני, לא רוצה, מחכה לך, עכשיו הוא בא רבה חלום, אני חוזר, אל תתחתני, אני חוזר עוד מעט. כל מיני סיפורים ממש, רק מבכות מדמעות, הכל קרוב. אבל צריכים להתכונן. שלושה דברים. בלי שמירת שבת אין מה לדבר. רק מי שישמור שבת יוכל להגיע הנה אל השלב הבא. דבר שני, בן אדם וחברו להתרחק ממחלוקות, משנאת חינם, מלשון הרע, מפירוד רבבות, תיזהרו. יותר טוב תעזרו לעם ישראל, חסד, אהבת ישראל. דבר שלישי, כל מה שקשור בענייני קדושה. כל הקשר בין איש ואישה צריך להיות על פי התורה. להתרחק מהעריות, אין דבר כזה קשר חבר חברה, אין כזה דבר. רק על פי התורה, רוצים מתחתנים כדת משה וישראל. אישה יקרה, טהרת המשפחה, איש יקר, שמור את העיניים, שמור על עצמך כמה שמותר לך, רק האישה שמותרת לך. תיזהר, זה לא משחק, אל תגידו, לא ידעתי, לא אמרו לי, בנפשנו הדבר, נכין את עצמנו בשלושה דברים, שמירת שבת, אחדות, אהבת ישראל, וכל המסתעף ונתרחק ממחלוקות, וכל ענייני קדושה, אישה יקרה, צניעות, ויהודי יקר, שמור עצמך מנשים, תיזהר. וגם כן, כל העניינים שבין איש ואישה, שיהיה על פי התורה, נזכה רגולה קרובה וטוב, שאי אפשר לתאר ולשאר. אבל יבוא זמן שמי ששם פס, לא מתייחס, לא אכפת לי, הוא יכול להגיע למצב שאין תקנה, והוא לא יוכל לתקן, ואז רק אישה ישארו לבכות ולצעוק, שיראה שהרכבת של הגאולה נוסעת, והוא מאחורנית. עם תפספסו, עם תפסידו, תהיו ביחד איתנו בגאולה, אמן, כן יהי רצון.